מרגישים שלא משקיעים בחיסכון שלכם? בפוליסת החיסכון טופ פייננס של מנורה מבטחים עושים הכל בשביל להוציא את הטופ מהכסף שלכם ולוודא שהוא לא שוכב סתם בבנק. בטופ פייננס תהנו ממבחר מסלולי השקעה מגוונים, גמישות בהפקדות, דמי ניהול אטרקטיביים, הלוואות מתנאים משתלמים, אפשרות להכנסה חודשית כך שהכסף יושקע במקומות הנכונים, ועוד טופ של פתרונות פיננסיים ייחודיים ומתקדמים. עם טופ פייננס הכסף יהיה נזיל וזמין מתי שרק תרצו. ככה זה כשמשקיעים עם המומחים של מנורה מבטחים. אנחנו מאפשרים ללקוחות להשקיע את כספם בטווחים רחבים יותר, באמצעות הפקדות חד פעמיות או חודשיות, ומשלבים בין פיזור השקעות, ניהול סיכונים ותשואה, כך שיש יותר סיכויים לקחת את הכסף שלכם אל הפסגה, זאת אומרת אל הטופ. הצטרפו עכשיו לפוליסת החיסכון טופ פייננס, חיסכון פיננסי עם המומחים של מנורה מבטחים.